צהריים טובים. בהרצאה זו נפתור שתי תרגילים בתורת היחסות הפרטית. טוב, נתחיל עם התרגיל הראשון. פשוט תבדוק אם אתם רואים את השאלה. שאלה מספר 9. פשוט תבדוק, אפשר לראות את השאלה. לחלקיק אלמנטרי הנקרא כאון ניטרלי, מסומן באות K, מסת מנוחה שקולה ל-498 מיליון אלקטרון וולט. בניסוי במאיץ חלקיקים יצרו אלומת כאונים באנרגיה של 5000 MeV, מיליון אלקטרון וולט. לחלקיק הכאוני, סליחה, במאיץ חלקיקים יצרו אלומת כאונים באנרגיה של 5000 מיליון אלקטרון וולט לחלקיק. זאת אומרת, כל חלקיק של כאון הכיל אנרגיה של 5000 מיליון אלקטרון וולט. זה כמובן מדובר באנרגיה מדובר באנרגיה הכוללת שלו. נסתכל רגע, אם זה כולל את מסת המנוחה. כן, למעשה האנרגיה הכוללת של כל כאון וכאון למעשה הייתה שווה ל-5000 MeV. MeV זה מיליון אלקטרון וולט. כן? זאת אומרת, זה כולל את האנרגיה הפוטנציאלית של מסת המנוחה שלו. כידוע לכם, אותה אנרגיה פוטנציאלית זה האנרגיה שבעצם נקבל אם נהפוך את כל המסה לאנרגיה על ידי תהליכים גרעיניים כלשהם, בין אם מדובר באיזשהו היתוך גרעיני. כן, לדוגמת מה שעושים עם הפצצת אטום, כן, או מיזוג גרעיני גם, תהליכים שקורים בשמש עצמה, שבה שתי גרעינים של מימן בעצם מתחברים ביניהם והופכים, כן, לאטום של ההליום. במיוחד אטומי מימן הופכים לאטום הליום, וכתוצאה מכך מאבדים חלק מהמסה, אבל כמובן אלו תהליכים שהם לא של 100% נותנים אנרגיה, בעצם החלק הקטן יותר הופך לאנרגיה, אבל כשמדובר על אנרגיה פוטנציאלית במקרה הזה, שאם באופן תיאורטי הייתי לוקח את כל המסה של הכאון והופך אותה לאנרגיה, כן, אז כמה אנרגיה הייתי מקבל? כן. כן,
אז לחלקיק אלמנטרי נקרא קרון ניטרלי, מסת מנוחה השקולה ל-498 MeV, בניסוי במאיץ חלקיקים יצרו אלומת קרונים באנרגיה של 5000 MeV לחלקיק. הקרונים נוצרים יחד עם חלקיקים אחרים בהתנגשות של פרוטונים מהירים עם קיר של חומר מוצק. כן? בעזרת אותו מאיץ חלקיקים, כן? למעשה, לוקחים את הפרוטונים, כן? למעשה ומפגישים אותם במהירות מאוד גבוהה עם איזשהו קיר של חומר מוצק, כן, ואחד מהתוצרים של ההתנגשות הזאת זה אותו קאון, כן, אתם מבינים שכמובן מן הסתם יש לו מסת מנוחה, כן, כן, אחרת גם אי אפשר להפוך שום דבר את המסה הזאת לאנרגיה פוטנציאלית אם הוא חסר מסה כמובן, כן, אבל מכיוון שבאמת המסה שלו היא קטנה, אז פה במקרה הזה באמת אפשר, הוא באמת מגיע, אז קודם כל לא מדובר בחומר, אלא בחלקיק אלמנטרי, כן? כמו אלקטרון ופרוטון וכו' וכו', והמסה שלו היא מאוד מאוד קטנה, ולכן גם כשאנחנו מייצים אותו למהירות מאוד גבוהות, אז גם הגידול עצמו במסה לא יהיה כל כך דרסטי, ואנחנו יכולים לקרב אותו מאוד מאוד קרוב למהירות האור, כי למעשה המסה שלו היא מאוד מאוד נמוכה. כן. עכשיו, אז לוקחים את הפרוטונים, מייצים אותם בעצם למהירות מאוד גבוהה, עד שהם נפגשים עם קיר של חומר מוצק, ואחד מהתוצרים של הפרוטונים זה אותו קאון ניטרלי, עם מסת מנוחה 498 MeV. עכשיו, רישום מסלולו של אחד הקאונים גילה כי הוא התפרק 5.2 כפול 10 במינוס שניות לאחר היווצרו. כשהזמן נמדד במערכת המנוחה שלו, זאת אומרת של הקאון עצמו. זאת אומרת, נניח, אנחנו אומרים, לא יצויר שהיה איזשהו אדם שהיה לוקח את הקאון, כן, ומסתכל בשעון סטופר שלו ומודד את הזמן שלקח לו להתפרק, כן, שהוא היה נע עם הקאון עצמו, אז בשעון שלו הוא מדד 5.2 כפול 10 במינוס שניות מאותו רגע שהוא נוצר עד אותו רגע שהוא התפרק, אותו קאון ניטרלי, כן, זה אותו חלקיק אלמנטרי, כן, שמתפרק 5.2 כפול 10 במינוס שניות, כן, לאחר היווצרו. זאת אומרת, מדובר באמת אפשר לומר פחות מ בעצם ננו שנייה אחת. זה אפילו לא זאת אומרת, יותר מננו שנייה אחת, אבל באמת אפילו פחות ממיליונית השנייה, כן? זה פחות ממיליונית השנייה, זאת אומרת, זמן החיים שלו הוא מאוד מאוד קצר. טוב, אז מה שקורה באמת, נוצר לוקחים את הפרוטונים המהירים, מייצים אותם, הם פוגעים בקיר, כן? וכתוצאה מכך נוצר קרון ניטרלי, אבל קרון הניטרלי הזה, זמן החיים שלו פחות ממיליונית השנייה, והוא מיידית מתפרק לשני חלקיקים קטנים יותר, שמכונים פון חיובי ופון שלילי. זה תהליך שקורה במעבדה, כן? עכשיו, הפון השלילי נע בכיוון תנועת הקאון, סליחה, הפון החיובי פאי פלוס נע בכיוון תנועת הקאון, והפאי מינוס, הפון השלילי, נע בכיוון ההפוך, כן? שתיים פשוט נוצרים שני פונים שכל אחד מהם נע בכיוון מנוגד, כן, לשני. עכשיו, מהירות כל אחד מהפיונים במערכת המנוחה של הקאון הייתה 0.2828C, כן? 83% ממהירות האור. כן, אז כפי שאמרתי, כן, זה מאוד הגיוני, כי מדובר באמת בחלקיק של חומר שהמסה שלו היא כל כך נמוכה, כן? שגם אם באמת במהירות האלה יש גידול במסה, אז עדיין הגידול עצמו הוא באמת זניח, כן?
אז לא במערכת המיוחד של הקאון, זה 0.828C, זה בעצם המהירות שלו. עכשיו, מסת המנוחה של הפיון היא 139.6 מיליון אלקטרון וולט. זאת אומרת, זה המסה שלו שהוא חסר תנועה. כן, ממסה אחת, שלמעשה, כמו שאתם שמתם לב, המסה של הקאון עצמו, כן, היא הייתה 498 מיליון אלקטרון וולט, מזה נוצרו שני פיונים, כן, שהמסה של כל אחד מהם היא 139.6 מיליון אלקטרון וולט, שבאמת החיבור האלגברי של שני המספרים האלה, 139.6 ועוד 139.6, זה כמובן לא נותן לנו את ה-439 מיליון אלקטרון וולט, כן? 498 מיליון אלקטרון וולט, שזה המסת המנוחה של הקאון, כי פשוט באמת מדובר למעשה במצב שחלק מהמסה היא גם בפועל הופכת לאנרגיה כמובן, וכן החיבור לא ייתן, כן, כי יש כמובן את חוק שימור המסה, כן, אבל פשוט גם חלק מהמסה הופכת לאנרגיה, ולכן החיבור האלגברי שלהם, של שני הפיונים, כן, חיבור המסות של שני הפיונים לא נותן את המסה של הקאון הניטרלי. כן, כמו שאמרתי, חלק מהמסה של הקאון הניטרלי הופכת לאנרגיה, ולכן החיבור של שתי המסות של הפיונים לא נותן את מסת המנוחה של הקאון שמהם הם נוצרו. עכשיו, מהירות כל אחד מהפיונים במערכת המנוחה של הקאון הייתה 0.828C, מסת המנוחה של הפיון היא 139.6 מיליון אלקטרון וולט, MeV. כן? זה המסה שהוא חסר תנועה. כן? אז נוצרו שני פיונים, אחד נע בכיוון הפוך מחברו, כל אחד נע בכיוון הנגדי לשני, כן? במהירות שהיא כ-83% במהירות האור. אז צריך לבדוק לפי הנתונים שנרשמו, בדוק אם לפי הנתונים שנרשמו תהליך ההתפרקות קיים את חוק שימור האנרגיה ואת חוק שימור אתנה. הדרכה על האורכות החשובים במערכת המנוחה של הקאון, חשב את האנרגיה החיצותית הכוללת וכן את אתנה הכולל לפני ההתפרקות ואחריה. כן, אז צריך לבדוק אם חוק שימור אתנה וחוק שימור האנרגיה נשמרים. כן, אז כמובן, כן, אם מדובר על מערכת המנוחה של הקאון, כן, הוא במנוחה, כן, שהוא במנוחה והיא שווה 0, כן, המהירות שלו היא 0, ולכן גם אתנה שלו היא 0, או 0, כן, זאת אומרת, לפני ההתפרקות, אתנה הכולל שלי היה שווה ל-0, אז עכשיו אחרי שהקאון התפרק לשני פיונים, אז גם סכום אתנה של הפעון החיובי עם אתנה של הפעון השלילי צריך לתת גם אפס, כמובן על פי חוק שימור אתנה. כן, אז גם לאחר ההתפרקות, כן, צריך להראות שהאתנה הכולל הוא אפס. כן, עכשיו שני הפעונים באמת שנוצרו הם שווה מסה, והם נעים בעצם במהירויות שוות בכיוונים הפוכים. כן, כמובן, אז אם יהיה לי לצורך העניין, תנה של פעון החיובי זה לדוגמה MV, אז התנה של הפעון השלילי יהיה מינוס MV, כי ה-V יהיה שלילי, והמסה היא אותה מסה, ולכן החיבור של שני התנאים האלה, כן, התנה של החיובי והתנה של השלילי, ייתן אפס, כי המסה שלהם שווה, המהירות שלהם שווה, אבל רק בכיוונים מנוגדים, כן? אז MV פלוס מינוס פלוס M מינוס V, כן, MV פלוס מינוס פלוס M מינוס V, כן, נותן 0. זאת אומרת, אתנה לפני ההתפרקות, כן, שזה בעצם
קוראים לזה מעין לפני התפרקות או התנגשות, מעין התנגשות כזאת, כן? של הקאון היה אפס, ואתנה לאחר ההתפרקות, שזה בעצם אתנה לאחר ההתנגשות, עם הקיר שנוצרו שני פעונים, גם אתנה הכולל שלהם הוא אפס, ולכן חוק שימור אתנה נשמר. כן? וגם יש פה הערה שאם תהליך מסוים מקיים את חוק שימור אתנה במערכת אינרציאלית אחת, הוא קיים את אותו חוק שימור אתנה גם במערכת אינרציאלית אחרת. כן, מדבר פה באמת בשני מערכות ייחוס שונות, כי הן מהירות שונות, ויש באמת חוק כזה שאומר שאם חוק שימור אתנה מתקיים במערכת ייחוס אחת, גם הוא יתקיים במערכת ייחוס אחרת, ולכן זו גם סיבה נוספת לזה שזה יהיה נכון. אבל בסך הכל באמת, כן, אמרנו ש-MV מינוס MV, סך הכל סכום התנאים שלהם נותן 0, וזה היה גם התנאה הכולל של הקאון בעצם לפני כן, כי בעצם רגע לפני שהוא התפרק הוא בעצם היה במנוחה. כן, רגע לפני ההתפרקות שלו הקאון היה במנוחה, ורק אחרי שהוא התפרק למעשה נוצרו שני פעונים, רק אז התחילה התנועה. לכן אתנה לפני ההתפרקות היה שווה 0, וגם אתנה לאחר ההתפרקות, שהם בעצם ההתפרקות יצרה שני פעונים, גם אתנה לאחר ההתפרקות הוא אכן שווה ל-0. אז חוק שימור אתנה נשמע. עכשיו בואו נבדוק את חוק שימור האנרגיה. כן, עכשיו בקשר לאנרגיה היחסותית, כן, מדובר, אנחנו דיברנו כבר משמעות מהי אנרגיה יחסותית. המשמעות של אנרגיה יחסותית זה ש, כן, אנחנו לוקחים את המסה היחסותית ואת המהירות היחסותית, וככה מחשבים את האנרגיה היחסותית, שהיא כמובן, כפי שהסברנו בהרצאות הקודמות, זה המסה היחסותית כפול מהירות האור בריבוע, על פי הנוסחה המפורסמת של איינשטיין, E equals MC square, כן, E שווה MC בריבוע. כן, זה הנוסחה שאיינשטיין בעצמו, כן, גילה, שזאת בעצם האנרגיה של כל גוף, כולל חלקיק, זה אנרגיה כוללת שלו, שהיא גם אנרגיה פוטנציאלית וגם אנרגיה קינטית, כן? הסברנו את זה גם בהרצאות קודמות, ולכן, כן, על פי חוק שימור אתנה, באמת E שווה ל-MC בריבוע, כאשר C זה מהירות האור, ו-M למעשה זה המסה היחסותית של הגוף. והסברנו בהרצאות הקודמות שהמסה היחסותית של הגוף שווה לפקטור לורנס כפול מסת המנוחה שלו. כן. עכשיו, ידוע אז קודם כל לגבי הפיונים עצמם נתון שכל אחד מהפיונים נע במהירות של 0.828 C, כן? כן, המסות שלהם שוות, המהירויות שלהם שוות, אבל בכיוונים מנוגדים. לכן אם אחד הוא חיובי, השני יהיה שלילי. ולכן כמובן את פקטור לורנס אפשר למצוא, את זה פקטור לורנס של הפיונים האלה אפשר למצוא בקלות על פי הנוסחה של את פקטור לורנס שווה ל-1 חלקי שורש 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע. כן, אז היחס של V בריבוע חלקי C בריבוע כמובן ייתן 0.828, כן, כי זה 0.82 C לחלק ל-C, כל זה בסוגריים בריבוע, ולכן אנחנו למעשה כדי למצוא את פקטור לורנס, כן, מוצאים את המשוואה הפשוטה הזאת, כן, 1 מחלק לשורש של 1 מינוס 0.828 בריבוע, כן, כן, במחשבון מוצאים את זה מהר מאוד שהתשובה היא 1.783, כן, זה הפקטור לורנס, כן, אין לו יחידות, זה פקטור לורנס, כן, מה שהסברנו בהרצאות הקודמות, כל ה, בעצם טרנספורמציה של לורנס הולידה לנו את פקטור לורנס, כי הגענו למסקנה שכל הטרנספורמציות גלילי במקרה הזה לא נכונה, מכיוון שהחיבור של המהירויות
הוא לא החיבור האלגברי שלהם. למה? מכיוון שהמהירות היא, יש לה חסם עליון. מעצם זה של המהירות יש חסם עליון, זה אומר ש-V1 ועוד V2, כן, לא יכול לעבור את החסם העליון הזה. מהירות של, כן, החיבור של המהירות, כן, צריך להתחשב בעובדה שמהירות של כל חפץ, כולל, דרך אגב, לא רק שמדובר במסות, אלא גם בחלקיקים חסרי מסה, כגון פוטונים, המהירות העליונה שלהם היא מהירות האור. וזה ברור שהיה צריך למצוא נוסחה אחרת שעל פיה מחברים מהירות. נכון שאם שתי מכוניות נוסעות זו לקראת זו במהירות של 50 קמ"ש, אז המהירות היחסית של המכונית האחת מול השנייה היא 100 קמ"ש כמובן. למה? כי אם לצורך העניין המרחק בין שני המכונות הוא 100 קילומטר, ומכונית אחת, כל אחת מהמכונית נוסעת ב-50 קמ"ש, הם ייפגשו אחרי חצי שעה. שתי המכוניות האלה עברו בחצי שעה 100 קילומטר, זאת אומרת המהירות שלהם היא החיבור האלגברי של המהירויות. זה היה נכון, והכל היה טוב ויפה שככה באמת מחברים מהירויות, ואפשר למדוד את זה, ובאמת אכן מדדו, ובאמת ראו שזאת ה... נוסחה הנכונה, שזה נכון למהירות הנמוכות, שנכון גם עד עצם היום הזה. בעצם גם כל התוספת הזאת שקשורה בעצם לעובדה שגם במהירות הכי נמוכה עדיין תורת היחסות הרי נכונה, אבל ההבדלים הם כל כך קטנים שבאמת לא, זה לא רלוונטי, כן? זאת אומרת, אפשר לומר כאילו הנוסחה של החיבור מהירויות שגזרנו מטרנספורמציות לורנס, כן, שאם יש לי מהירות V1 ומהירות V2, בסך הכל החיבור הנכון והמדויק של המהירות הוא צריך להתחשב במהירות האור, ולכן V1 ועוד V2, כן, זה לא נכון לומר בעצם ש אם מכונית אחת נוסעת ב-50 קמ"ש וגם השנייה נוסעת ב-50 קמ"ש, אז החיבור האלגברי של המהירויות לא ייתן 100 קמ"ש, אלא הוא ייתן בעצם מהירות שהיא קצת יותר קטנה מ-100 קמ"ש. אבל אם עכשיו באמת תציבו את הנתונים בנוסחת של החיבור של המהירויות שאומר שבעצם ה-V1 ועוד V2 שווה, זאת אומרת שאני צריך לחבר את המהירות V1 למהירות V2 ולמצוא את המהירות היחסית של מכונית אחת לעומת השנייה, אז אני צריך לעשות ה-V1 ועוד V2 לחלק ל-1, כן, ועוד V1 כפול V2 לחלק לסיב הריבוע. ולכן אתם בעצמכם מבינים, כן, שאם המהירות של כל אחד מהם זה 50 קמ"ש והם נוסעים אחד מול השני, אז סך הכל המהירות הכוללת שלהם תהיה קצת פחות מ-100 קמ"ש, כן? טיפה פחות, אבל הפחות הזה זה בעצם אותו גורם של V1 כפול V2 לחלק ל-C בריבוע, כן? אז מה זה V1 כפול V2 לחלק ל-C בריבוע? זה 50 כפול 50 לחלק ל-300,000 בריבוע, כן? אפשר פה אפילו לבדוק עד כמה הגורם הזה הוא זניח. אז 50 כפול 50 זה כמובן 2500. עכשיו 2500 לחלק ל-300,000 בריבוע, אולי נשים סוגריים פה, כן, זה 300, כי זה מהירות האור, 300,000 קילומטר לשנייה, נסגור סוגריים, יעלה את זה בריבוע, כן. אז למעשה אנחנו קיבלנו שהגורם הזה של V1 כפול V2 לחלק ל-C בריבוע, כמו שאתם יכולים לראות פה, זה 2.77
כפול 10 במינוס 8. זאת אומרת זה 1 ועוד המספר הזה. זה מה שיש לנו במכנה, במונה. יהיה לנו 100, כי זה 50 ועוד 50, במכנה יהיה לנו 1.00000000, ככה 8 אפסים, או, כן? ועוד 2.7, כן? כך שעדיין זה מספר שהוא למעשה, אפשר לומר שזה 100, אז במהירות הנמוכות אכן זה נכון, או הטעות היא ממש זניחה, אבל במהירות הגבוהות, הגורם הזה של V1 כפול V2 לחלק ל-C בריבוע, כן? עכשיו אם ניקח V לצורך העניין שווה ל-0 נקודה, נניח, 9, אם שתי מכוניות היינו עושות זו מול זו במהירות של 90% במהירות האור, אז 0.9 כפול 0.9 זה 0.81. עכשיו, ואז למעשה אנחנו צריכים לעשות V1 ועוד V2 לחלק ל-1 ועוד V1 כפול V2 חלקי C בריבוע, נכון? אז זה לנו סך הכל במונה לנו 1.8 לחלק במכנה, יהיה לנו בעצם זה נקודה 9 כפול נקודה 9 זה נקודה 81, לחלק ל-1.81, כן? זאת אומרת החיבור של המהירות של שתי מכוניות שנוסעות זו מול זו במהירות של 90% ממהירות האור, הוא לא ייתן 1.8 C, כי הרי אי אפשר לעבור את מהירות האור, אלא הוא ייתן 0.994475 ממהירות האור. פה זה כבר משמעותי, מקבלים כמעט 99.5 כמעט ממהירות האור, כן? כמעט 300,000 קילומטר לשנייה, כן? ולכן באמת צריך להתחשב בעובדה שהגבול העליון של המהירות הוא למעשה מהירות האור, כן? אז אם נחזור לשאלה, אנחנו הוכחנו בעצם שכבר קודם שהמהירות הכוללת של למעשה מסה כלשהי שווה למסה היחסותית שלו כפול מהירות האור בריבוע, זה גם האנרגיה הפוטנציאלית שלו ועוד האנרגיה הקינטית שלו. בפוטנציאלית אני מתכוון כמה אנרגיה אני אקבל אם כל המסה שלו תהפך ב-100% לאנרגיה, כן? זה שלומר אנרגיית מנוחה כזאת פלוס אנרגיה שנובעת בעצם זה שהוא בתנועה, אנרגיה קינטית. אז כל הביטוי הזה, אנרגיה קינטית ועוד אנרגיה פוטנציאלית, שווה למסה היחסותית שלו כפול מהירות האור בריבוע, אבל מסה היחסותית שווה למסת המנוחה כפול פקטור לורנץ. פקטור לורנץ שווה ל-1 חלקי שורש 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע. אז אם ידוע לנו שה-V עצמו שווה ל-0.828C, אז הכל, כן, בצורה מאוד פשוטה, כן, מוציאים מהמשוואה הזאת פקטור לורנץ שווה ל-1 חלקי שורש 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע, נעלם היחידי זה V, שבעצם הוא קיים, ידוע לנו שהוא 0.828C, כן, ומגיעים מפה, כן, מחלצים את פקטור לורנץ שבאמת הוא שווה ל-1.783, זה הפקטור לורנץ של הפיונים האלה, אותו קאון שהתפרק לשני פיונים, כן? שוב פעם, הקאון הזה בעצם למעשה הוא נוצר, כן, באותו רגע שהוא נוצר למעשה הוא בעצם עם מהירות אפס. כמובן שהוא מהירות אפס, אז בעצם התנה של הקאון עצמו הוא אפס, כאילו התנועה מתחילה, כן, התנועה מתחילה אך ורק לאחר היווצרות שני הפיונים, כן? עכשיו, צריך לזכור שאתנה זה
כן, זה לא סקלה, אלא זה משהו שהוא יש לו כיוון, יש משמעות לכיוון, ולכן שיש מהירות שמנוגדת, יש מהירות אחת שמנוגדת לאחרת ושווה בגודלה, אז אם המהירות אחת היא V, אז המהירות המנוגדת היא מינוס V, ועשינו אתנה הכולל היה MV ועוד M כפול מינוס V, המסות היו שוות, המהירויות היו שוות, המכוונים מנוגדים, כן, תנה יש לו גם גודל וגם כיוון, כן, צריך להתחשב, כן, לשניהם, ולכן שמחברים, למעשה, כן, אנחנו מחברים גודל אחד חיובי לגודל שלילי, ולכן, כיוון שהם שווים בערך המוחלט שלהם, אז החיבור שלהם באמת נותן אפס, כן, אבל לומר זאת אנרגיה, אתם מבינים שזה סקלר, אין לו כיוון, יש לו רק גודל, זה מספר, כן, בלי כיוון, ולכן כדי לחשב את האנרגיה הכוללת, תמיד אנרגיה היא חיובית, אף פעם אין לנו אנרגיה שלילית, אנחנו צריכים בעצם לחשב את האנרגיה הכוללת של שני הפיונים שהיא שווה בגודלה, ואין כיוון באנרגיות, כי זה סקלה. לכן אנחנו מכפילים את האנרגיה של אחד מהפיונים בשתיים, כי יש שני פיונים. אבל נתון לנו בשאלה כבר שלמעשה האנרגיה, כן, נתון פה שבשאלה עצמה, שמסת המנוחה של הפיון זה 139.6 MEV, כן? זה אומר, עכשיו, מה זה בעצם? זאת אומרת, זה בעצם ה-N0, כן, C בריבוע. זה בעצם, כי ה-MEV זה בעצם במונחים של C בריבוע. כן? אז יש לי M0, C בריבוע, אם יש לי M0C בריבוע, מה שיש לי בפועל זה אך ורק את האנרגיה הפוטנציאלית. אז כיצד אני אגיע מהאנרגיה הפוטנציאלית לאנרגיה הכוללת? הנה זו הנוסחה שאתם רואים מול העיניים. הנוסחה של האנרגיה הכוללת של הגוף זה ה-MC בריבוע. כן? המסה היחסותית. אבל אני יודע כבר ש-M0C בריבוע שווה ל-139.6 MEV, זה נתון בשאלה, אני לא צריך לחשב. כן, זאת אומרת, ופקטור לורנץ חישבנו שפקטור לורנץ של הפעמים האלה, זה באמת חישבנו שזה 1.783, כן, בגלל שאנחנו יודעים שהמהירות שלהם זה 0.228C, זה המהירות של כל אחד מהם בכיוונים, שנוסעים בכיוונים מנוגדים. מהירות שווה בערך המוחלט של הכיוונים מנוגדים. לכן חילצנו כבר את פקטור לורנץ של הפיונים האלה, ויצא שזה באמת 1.783. ועכשיו זה מאוד פשוט, כי המסה היחסותית של הגוף שווה למסת המנוחה שלו כפול פקטור לורנץ, אבל ידוע שפקטור לורנץ זה 1.783, וידוע גם שהם 0C בריבוע שווה ל-136. 139.6. במילים אחרות, אנחנו צריכים לקחת את ה-M0C בריבוע, שזה 139.6 MEV, ולהכפיל בפקטור לורנץ, כדי לקבל את האנרגיה הכוללת של פיון אחד, וכיוון שיש לנו שני פיונים, אז להכפיל את זה בשתיים. והכפלה בשתיים נותנת לנו סך של אנרגיה הכוללת של הפיונים האלה, כולל אנרגיה פוטנציאלית עם האנרגיה הקינטית שלהם, היא אכן 498 MEV, וזו אכן הייתה האנרגיה של הקאון, שהוא בעצם היה לו חיים רק במנוחה, כן? הוא לא היה בתנועה אפילו לרגע אחד, כן? זה על פי מה שנתון בשאלה. המסת המנוחה, אנחנו ביטלנו אותה במונחים של אנרגיה, שהיא שווה על פי הנתון בשאלה 498 MEV, אבל לכן
אכן, הקאון הניטרלי הזה, הוא לא הספיק לנוע במובן הזה שבאותו שנייה שהוא נוצר, הוא בעצם למעשה התפרק בעצם לפעון, לשני חלקים, ופעון חיובי ופעון שלילי. לא, סליחה, לגבי הקאון, כן, באמת, נתון בשאלה שהוא התפרק, אפילו פחות, ב-5.2 כפול 10 בין 8 שניות לאחר היווצרו, לפעון חיובי ופעון שלילי. כאילו, אבל הרעיון הוא ש, כאילו, באותו רגע שהוא נוצר, הוא לא בתנועה, כי אי אפשר ליצור משהו שהוא, כן, שהוא בתנועה, כי הוא נוצר באותו, אז באותו רגע המהירות שלו היא אפס, כי באותו רגע הוא נוצר. כן, הרי הוא לא, כאילו, הוא למעשה, הרי הוא לא נמצא באיזה משהו שהוא כרגע בתנועה, כי אם נניח, באותו רגע שהוא התנגש עם הקיר הזה, כן, נוצרו שני הפיונים, הפיון החיובי והפיון השלילי. כן, אבל הרעיון הוא שהוא באמת לא היה בתנועה, כן, בנקודה כלשהי בזמן הוא באמת לא היה בתנועה, ולכן סך הכל הייתה לו אך ורק אנרגיה פוטנציאלית, שמשמע שאם היית לוקח את כל המסה שלו והופך לאנרגיה, כן, ב-100%, כן, לא היו תוצאה לבה, אלא 100% של המסה הייתה הופכת ל-100% של אנרגיה, כן, אז בעצם היינו מקבלים 498 מיליון אלקטרון וולט של אנרגיה, כן, כי אנחנו מבטאים פה את המסה שלו במונחים של אנרגיה, כן, וזה בדיוק העניין ש, כאילו, ברגע מסוים, למעשה, הוא לא היה בתנועה, כן, מכיוון שהוא לא היה בתנועה, כן, אז זה אומר שהאתנה שלו בעצם היה אפס, ועל פי חוק שימור האנרגיה, כן, האנרגיה הכוללת שלו, כן, לפני התהליך עצמו שקרה, צריך להיות שווה לאנרגיה של, בעצם של התוצרים, שזה של הפיונים האלה. ובאמת, אנרגיה אמרתי שהיא סקלה, אין לה כיוון, זה לא וקטור, ולכן האנרגיה הכוללת של שני הפיונים האלה, כמו שחשבנו עכשיו, היא אכן 498 MeV, וזו אותה אנרגיית מנוחה שלו. כן, זאת אומרת, יש מצב באמת שהקאונים עצמם, אפשר בהחלט להקנות להם אנרגיה קינטית, אבל פה אנחנו מדברים, המצב הזה של הלפני, היה אותו מצב שבו למעשה הקאון עצמו, הוא לא היה לו אנרגיה קינטית לחלוטין, אך ורק אנרגיה פוטנציאלית שקשורה לעובדה שכמה אנרגיה אני אקבל אם אני אפוך את כל המסה שלו לאנרגיה טהורה. כן, וזה נתון בשאלה. ומכיוון שהוא לא היה בתנועה, אז ממנה, התנה שלו הוא אפס. מהירות היא אפס, התנה הוא אפס. אבל גם כשהוא לא בתנועה, עדיין יש לו אנרגיה פוטנציאלית. כן? אז מכיוון שהוא לא היה בתנועה, היה לו רק אנרגיה פוטנציאלית, ועכשיו, כן, שנוצרו שני הפיונים עליהם, כן, הם היו בעלי באמת אנרגיה קינטית מאוד מאוד גבוהה, רק כדי זה שהם בעצם נסעו במהירות של כ-83% במהירות האור כל אחד מהפיונים לכיוונים מנוגדים, כן, ולכן לפי חוק שימור אנרגיה, אנרגיה לפני צריכה להיות שווה לאנרגיה אחרי, ואנרגיה לפני הייתה
אך ורק האנרגיה הפוטנציאלית של הקורן, פורט 98 MeV, והאנרגיה אחרי גם שווה, האנרגיה אחרי זה אנרגיה של אותם פיונים שנוצרו באותו קורן, כן? האנרגיה הכוללת שלהם היא אכן גם שווה לאנרגיה לפני ההתפרקות של הקורן, כן? ולכן חוק שימור האנרגיה מתקיים, כן? בשני המקרים האנרגיה הכוללת היא 498 MeV. כן, והתוצאה שווה לאנרגיית המנוחה של הקורן. כן. זה בעצם איזשהו מצב מסוים שהקורן באמת לא היה באותו רגע בשום תנועה. לא היה באותו רגע בשום תנועה. לכן, האנרגיה היחידה שהייתה לו זה אך ורק, כן, האנרגיה הפוטנציאלית שלו, ששואה למסת המנוחה, כן, באותו רגע הוא לא היה בתנועה, אבל אחרי זה פתאום הוא התפרק לשני חלקים, פרון חיובי ופרון שלילי, שהם כמובן היו בעלי אנרגיה קינטית מאוד גבוהה, המסות הן יותר נמוכות, כן, אבל האנרגיה הקינטית שלהם מאוד גבוהה, כן, ויצא סך הכל, האנרגיה הכוללת שהייתה לקרון לפני שהיה 499 מיליון אלקטרון וולט, שווה לאנרגיה הכוללת אחרי ההתפרקות שלו, שנוצרו שני פיונים, הם בעלי אנרגיה שסך הכל כוללת גם של 498 מיליון אלקטרון וולט. זאת אומרת, גם חוק שימור אתנה מתקיים, כי אתנה לפני היה 0, וגם אתנה אחרי של הפיונים הוא 0, כי מדובר כן, בוקטור שיש לו כיוון, יש להם אתנה בכיוונים הפוכים ומנוגדים, כי זה אותה מהירות, אותה מסה, רק המהירות בכיוון מנוגד, ולכן סך הכל אתנה הכוללת עדיין 0, והאנרגיה הכוללת לפני הייתה 498 MeV, וגם עכשיו אחרי ההתנגשות היא אכן אנרגיה כוללת 498 MeV. כן, זה חלק א' של השאלה. נעבור לחלק ב', חשב את מהירות הקורן ואת האנטנה שלו ביחידות MeV לחלקי C במערכת המעבדה. כן, אנחנו צריכים לחשב את המהירות של הקורן והאנטנה שלו, כן, כאילו במערכת המעבדה, כפי שבעצם רואים אותה במערכת של מעין כדור הארץ כזה, כן, לא במערכת של הקורן עצמה, אלא במערכת של המעבדה. בסדר? כן. עכשיו, צריך לשים לב שבכדור הארץ, כאילו זו אותה נקודת מן ראשית צירים כזה, שבכדור הארץ אין תנועה, כן? כרגע אנחנו רואים את כדור הארץ כראשית הצירים, ואותו חלקיק, כן, אותו חלקיק למעשה הוא חלקיק שנע. טוב, אנחנו נעבור כמובן לחלק, כן. עכשיו, כמובן שאם לפני כן אנחנו התייחסנו לאותו קורן שבעצם הוא היה במנוחה עם אנרגיה פוטנציאלית בלבד, כרגע פי הנתון בשאלה, כן, בעזרת אותו מאיץ חלקיקים יצאו אלומת קורנים באנרגיה של 5000 מיליון אלקטרון וולט לחלקיק, כן, הכניסו אותם ל מאיץ חלקיקים את הפרוטונים האלה ונוצר הקורן. מהקורן הזה נוצרו שני פיונים, אבל כרגע נתייחס אך ורק לקורן עצמו ולא לפיונים שנוצרו מיד ממש בחלקיק שנייה אחרי יצירת הקורן, כי אורך החיים שלו הוא אפילו פחות ממיליונית השנייה. כן, כרגע נתייחס אך ורק, כן, מאותה נקודה שבה הפרוטונים בעצם
נתנגשו עם הקיר ונצרו הקרונים. כן. אז השאלה באמת, מה המהירות? אנחנו יודעים איזה אנרגיה בעצם יש לקרון, כן? איזה אנרגיה בעצם הקננו לאותו קרון בעזרת אותו מאיץ חלקיקים. זה 5,000 מיליון אלקטרון וולט. כן? אז כל קרון קיבל אנרגיה של 5,000 מיליון אלקטרון וולט. זה נתון. עכשיו, מהנתון הזה בעצם אנחנו צריכים לחשב את מהירות הקרון ואת הטנע שלו. כן, אז זה מאוד פשוט. למה? כיוון שיש לנו נוסחאות שנותנות לנו את הדברים האלה. קודם כל, אנחנו יודעים ש-E שווה ל-MC בריבוע. כן? זה האנרגיה הכוללת של הקרון, היא כוללת גם את האנרגיה הפוטנציאלית וגם את האנרגיה הקינטית. האנרגיה שווה למסה היחסותית כפול מהירות האור בריבוע. אבל המסה היחסותית, על פי הנוסחה הידועה של איינשטיין, שהוכחנו אותה כבר, שווה לפקטור לורנס כפול מסת המנוחה. כן, M שווה לגמא M0, לפקטור לורנס כפול M0. וידוע שהאנרגיה הכוללת של כל קאון זה 5,000 MeV. אז אם האנרגיה הכוללת של כל קאון וקאון זה 5,000 MeV, וזה שווה ל... MC בריבוע, כן, אז אנחנו עכשיו יכולים בעצם קודם לחלץ את ה... אנחנו יכולים, אנחנו יודעים הרי ש-M0C בריבוע, כן, נתנו לנו ממש, זה מה שעשינו קודם, M0C בריבוע, זה אנרגיה פוטנציאלית כמובן, M0C בריבוע על פי הנתון בשאלה, זה לא חישבנו. זה היה נתון בשאלה ש-M0C בריבוע כבר שווה ל-498 MeV, זה נתון בתחילת השאלה, אם תסתכלו. האנרגיה הפוטנציאלית של הקרון במנוחה שווה ל-498 MeV, כן? והנוסחה של איינשטיין זה M שווה ל-MC בריבוע, E שווה ל-MC בריבוע, ו-M, אבל M זה המסה היחסותית, והמסה היחסותית שווה למסת המנוחה כפול פקטור לורנס, כן? אז, כן, יוצא שה-5,000 שווה ל-498 כפול פקטור לורנס כמובן. כי M0C בריבוע שווה ל-498, MeV. נתון בשאלה. האנרגיה שיש לאותו קרון כשהוא במנוחה, זה 498, MeV. שזה ה-M0C בריבוע, זה האנרגיה הפוטנציאלית שלו. כן. אז סך הכל מציבים בנוסחה המאוד פשוטה הזאת, כן? פשוט תציבו, E שווה ל-MC בריבוע. M שווה לגמא כפול M0. אז במקום MC בריבוע אפשר להציב E שווה לגמא, פקטור לורנס, כפול M0 כפול C בריבוע, מאוד פשוט. כן? כי הוכחנו כבר שהמסה היחסותית של גוף, כן? אמרנו כבר שמסה זה לא מושג מוחלט, אלא מושג יחסי. היא משתנה. הכל תלוי בנקודת מאיזה מערכת יחוס, אתה מסתכל. כן, באותה מערכת יחוס שנע עם המסה, כן, יגיד אותו אחד שנע עם המסה, שהמסה שלו זה כמו אותה מסה שהייתי שוקל על כדור הארץ, לא ישנה שום דבר, אבל מי שצופה במערכת יחוס אחרת מכדור הארץ זה אותו מסה שנע בחלל, הוא יגיד שה... המסה של הגוף הזה שנע בחלל מסה גדולה יותר, אם היה לו איזה גלי של מסות, וזאת הגלי של מסות, הוא היה מודד את המסה של הגוף הזה שנע בחלל, כן, למהירות שהיא גבוהה, כן, אז הוא היה מגיע למסקנה שהמהירות שלו היא יותר גדולה מהמהירות שנמדדה על פני כדור הארץ במצב של מנוחה. ואיך מגלים? זה הנוסחה המפורסמת של איינשטיין, שאנחנו כבר הוכחנו אותה, ש-M שווה ל-M0 לחלק לשורש 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע, אבל בגלל שפקטור לורנס שווה ל-1 חלקי שורש 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע, יצא שהמסה היחסותית של גוף
שווה לפקטור לורנס כפול מסת המנוחה שלו. מה זה מסת המנוחה? מסה שהוא, של הגוף שהוא לא בתנועה, שיש לו רק אנרגיה פוטנציאלית בעצם. יש לו רק אנרגיה פוטנציאלית, כן? זו אותה מסה שאגורה בגוף מתוקף הקיום שלו, מתוקף זה שהוא, כן? יש לו מסה, כל דבר שיש לו מסה, יש לו כבר אנרגיה. למה? כי באופן תיאורטי אפשר להפוך את כל המסה, על פי הנוסחה המפורסמת של איינשטיין, אותה נוסחה שאנחנו מדברים עליה כל הזמן. כן? אם E שווה ל-MC בריבוע, אז MC בריבוע שווה, כן, ל-E. כן? ו-M, כן, שווה ל-E חלקי C בריבוע. כן? זאת אומרת, תמיד אפשר לחשב שנתון לי, כן, אני רוצה בפועל לקבל 2 קילוגרם של מסה, אז אני כבר ממש יודע כמה אנרגיה אני צריך להפוך למסה. כן? על פי הנוסחה של איינשטיין, הבעיה כמובן זה הצד הטכני, כמובן. כמובן שהבעיה זה הצד הטכני, כי צד, כן, להפוך אנרגיה למסה, אבל הנוסחה הוכחה כנכונה, ולכן אני יודע שבשביל לקבל, כן, 2 קילוגרם, כן, של מסה, כן, אני צריך בעצם, את האנרגיה על פי הנוסחה היא שווה ל-MC בריבוע. זאת אומרת, אני נעשה מציב M שווה ל-2, כופל את זה במהירות האור בריבוע, כן, נקרא זה אם זה, אני רוצה לקבל את זה נניח בקילוגרמים, כן, קילוגרם מטר וכו' וכו', אז זה 2 כפול 3 כפול 10 בחזקת 8 בריבוע, ואתם מבינים שמדובר באמת, שאפילו כשזה בשתי קילוגרם מסה, אכן נדרש אנרגיה מסביב גודל די גדולים, כן? כמו ש... הרי רק ה-10 בשמינית, הרי בריבוע זה, כן, כמובן 10 בחזקת 16, וכמה, יש לנו את ה-3, אז בעצם זה 9 כפול 10 בחזקת 16, כן? ועוד, כמובן, כפול ה-2, לכן מדובר באמת באנרגיה מאוד גדולה, שצריך איכשהו, שלא בדיוק ידוע איך, אבל כן, מראש אנחנו צריכים להכין הרבה אנרגיה, כן, רק בשביל לקבל 2 קילוגרם מסה, וגם כמובן התהליכים כמובן לא ידועים לבני אדם, זה קורה רק בחלקיקים האלמנטריים שיודעים ש100% של האנרגיה הופכת למסה, או 100% של המסה הופכת לאנרגיה, אבל עובדתית זה באמת נוסחה של איינשטיין שאמרה שבאמת אכן אפשר להפוך גם את האנרגיה למסה, ויש לנו את הנוסחה ש, כן, יודע בדיוק כמה אנרגיה אנחנו צריכים כדי לקבל, כן, איקס קילוגרם של מסה. כן, זה שלא יודעים כיצד לעשות את זה, זה כבר בעיה טכנית, אבל עובדתית, כן, אכן אפשר להפוך, כן, את האנרגיה למסה, שזה בעצם, שלא רק נראה מה שקרה בביג בנג עצמו, שבאמת אנרגיה מאוד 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 גדולה הפכה חלק למסות וחלק גם לאנרגיה, וחלק למסות וחלק לאנרגיות, כן, אחרות, כגון הקשר, הכוח הגרעיני החזק, הכוח הגרעיני החלש וכו' וכו', כן, שינה את צורה שלו, חלק הפך למסה וחלק הפך לסוגים אחרים של אנרגיה, וגם שם החוק שימור האנרגיה נשמר. טוב, אז אנחנו יודעים שלכל קרון יש, כן, בעזרת אותו מאיץ חלקיקים שלתוכו הכנסנו את הפרוטונים, פרוטונים הועצו למהירויות מאוד מאוד גבוהות, הם פגעו בקיר והם כמובן התפרקו ולמעשה נוצר קאון,
והכאון, אותו כאון יחיד, כל אחד מהכאונים האלה הכיל בדיוק 5,000 MeV, כן, זה אנרגיה כמובן. אבל כבר שאנחנו יודעים שעל פי חוק שימור האנרגיה, האנרגיה הכוללת של גוף שווה למסה כפול מהירות האור בריבוע, וגם אנחנו יודעים שהמסה, מדובר במסה יחסותית, והמסה יחסותית של גוף שווה למסת המנוחה שלו כפול פקטור לורנץ, ולמעשה האנרגיה הכוללת של אותו כאון בודד נתונה כ-5,000 MeV, כן, ה-M0C בריבוע מסת המנוחה שלו גם נתון, שזה שווה ל-498 MeV. למעשה, הנעלם היחידי שיש לנו פה זה פקטור לורנץ. אנחנו עושים 5,000 לחלק ל-498, ומחלצים כך את פקטור לורנץ. כן? וחלקו את 5,000 ב-498. כן? 5,000 לחלק ל-498 זה 10.04. ופקטור לורנץ שווה 1 חלקי שורש 1 מינוס V חלקי C בריבוע, אבל V חלקי C אם נסמן כבטא, כן, זה כבר באמת משוואה אחת בנעלם אחד, אין צורך פה להסביר. יצא שבעצם מהירות הכאון כאילו בכדור הארץ, כאילו, כן, זה עוזר שאנחנו בכדור הארץ, כאילו באותה ראשית צירים כזאת, כן, אותו מקום שבו הצופה נמצא במנוחה. אז המהירות של הכאון במערכת המעבדות תהיה 0.995C, זאת אומרת 99.5 ממהירות האור, כן, וזה באמת דברים אמיתיים, זה לא המצאה או משהו כזה. כפי שאתם מבינים שבגלל שמדובר בחלקיק אלמנטרי, אז באמת הוא יכול להגיע למהירויות שהן קרובות מאוד מאוד למהירות האור, כן. עכשיו, מה האנטנה של הגוף? אז קודם כל, אנחנו יודעים שהמהירות של אותו כאון, שמראש העצנו אותו למצב כזה שמלכתחילה לכל כאון היה אנרגיה של 5,000 MeV, כן, אז עשינו שהאנרגיה הכוללת אותו 5,000 שווה למסה היחסותית כפול מהירות האור בריבוע, אבל ה-M0C בריבוע, כמו שאמרנו, נתון בשאלה כבר שזה 498, לכן בגלל שהאנרגיה הכוללת שווה לפקטור לורנץ כפול M0C בריבוע, ו-M0C בריבוע שווה ל-498, אז ככה מחלצים בצורה מאוד פשוטה את הפקטור לורנץ, כי עושים האנרגיה הכוללת 5,000 לחלק ל-M0C בריבוע שנתון שזה 498, מגלים שפקטור לורנץ שווה ל-10.04, כן, אבל פקטור לורנץ שווה ל-1 חלקי שורש 1 מינוס V חלקי C בריבוע, כן, הנעלם היחידי זה המהירות, ומחלצים כמובן, ומוצאים שהמהירות זה 0.995C, 99.5 במהירות האור, זה המהירות של הכאון שיש לו אנרגיה של 5,000 MeV, מהירות שלו 99.5 ממהירות האור, זה מהירות כמובן שרק חלקיקים אלמנטריים יכולים להגיע אליה, כן, כי בעצם אותם חלקיקים הם בעצם, הם עדיין, הם אלה שיוצרים, כן, עדיין לא חומר, הם אלה שיוצרים את החומר, אבל כמובן שמדובר בחומרים ממש, לא חלקיקים של חומר, אלא ממש חומר עצמו, אז בוודאי שזה מחלוטין בלתי אפשרי להתקרב אפילו למהירויות שהן מתקרבות למהירות האדירה הזאת, כן, כל זה רק בחלקיקים אלמנטריים ושום גוף שבאמת אפשר להגדיר אותו כחומר שישקול אפילו, בוא נאמר, מספיק לי אפילו קילוגרם אחד, כן, לא יכול כמובן להתקרב אפילו למהירויות האלה, כי אתם מבינים שהנוסחאות האלה בעצם יקבלו כבר ממדים הרבה הרבה יותר גדולים, ופשוט ככל שהמהירות של
ככל שהמסה, כן, ככל שהמהירות גדולה, אז בעצם המסה היחסותית גדולה. והמסה היחסותית גדולה, כדי להגדיל את המהירות שלה עוד יותר, אז צריך להשקיע יותר אנרגיה. כן. ככל שאני מגדיל יותר את המהירות, צריך להשקיע יותר אנרגיה. כן, אז נגיע למצב שבו כבר כמות האנרגיה שנצטרך להשקיע לא קיימת בפועל. לכן בשלב קשור, אפילו שמדובר בגוף ששוקל קילוגרם אחד, אנחנו נעצר עוד הרבה הרבה לפני שבכלל אפשר יהיה להתקרב למהירות האלה, כי לא היה לנו מספיק אנרגיה כדי להמשיך ולהאיץ את הגוף ולהגדיל את המהירות שלו. טוב, אז עכשיו, חישבנו שאכן המהירות של הקעון, שמראש יש לו אנרגיה של 5,000 MeV, זה 99.5% ממהירות האור עצמה. כן? עכשיו, התנא שלו זה פשוט המסה שלו, המסה היחסותית שלו כפול המהירות, המהירות שכרגע חישבנו כמובן. עכשיו, האמת היא פה, אם אתם יכולים, אתם יכולים באמת לשים לב שחישבו פה את התנא של הקרון הזה בדרך של הנוסחה פה, שפי בריבוע, כן, PC, כן, PC שווה בעצם לשורש של E בריבוע מינוס M0C בריבוע, מהסיבה הפשוטה, מכיוון שה-E נתון וה-M0C בריבוע גם נתון. ה-E שווה ל-5,000 ו-M0C בריבוע גם נתון שהוא שווה ל-498 MeV. לכן זה מאוד פשוט, כאילו התשובה ניתנת מיידית, למרות שבאותה מידה, כן, אם היינו כותבים את הנוסחה הפשוטה של התנא, שזה התנא שלו שווה למסה היחסותית שלו כפול המהירות שהוא נע, כן? המהירות שהוא נע זה 0.995C, והמסה היחסותית שלו זה כמובן מסת המנוחה שלו, שהיא 498 MeV כפול פקטור לורנץ. כן? אפשר לעשות את החשבון הזה ולהגיע באמת לאותה תוצאה. כאשר חשוב לזכור ש שהגמא שלנו שווה ל-10.04. כן, אז בואו לצורך העניין אפשר לקחת את המסה, את מסת המנוחה של ה קרון שזה 498 MeV, להכפיל את זה ב-10, יצא בערך כ-4,980. עכשיו אם תכפילו, האמת היא קצת יותר, זה 10.4, אז ה-M, המסת היחסותית שלו בעצם זה המסת המלוכה שלו 498 כפול 10.04, אז יצא קצת יותר מ-4,980, נכון? כי זה לא 10, זה 10.04. עכשיו בואו נכפיל את זה ב-0.995C, אז זה בערך גם ייתן בדיוק את אותה תוצאה. עכשיו אם זה לא בדיוק אותו דבר, כי בעיה בעיגול עצמו, אבל רק להראות שלהבין דברים ולא לשנן אותם זה מאוד חשוב, כי התנא זה באופן כללי זה המסה כפול המהירות, זהו, זה המסה כפול המהירות, וזה שהוא השתמש עכשיו בנוסחה קצת שונה זה לא צריך להיבהל מזה, ומבינים דברים אז זהו, אין פה אפס, אז אף פעם אי אפשר לטעות, ותנא זה שווה למסה כפול המהירות, ואם המסה של הגוף זה פקטור, המסה היחסית של הגוף זה פקטור לורנס כפול מסת המנוחה שלו, זאת אומרת 498 מסת המנוחה כפול פקטור לורנס שזה 10.04, זאת אומרת
המסה היחסותית של הגוף זה כמעט 5,000, כמו שאתם אומרים, 4,999.92. עכשיו, אם נכפול את זה ב-V, המסה היחסותית כפול V, כפול נקודה 995, כן, אז אתם שמים לב, כאילו, קיבלנו 4,974.92, כן, עכשיו, למה לא יצא בדיוק 4,975? כי זה פשוט עניין של עיגול של המספרים, זה הכל. אבל זו אותה תשובה, כן, חשוב פה להבין דברים, אני לא בא פה לקרוא ולהתפלל את הדברים האלה, להבין מה זה, תן לזה מסה כפול מהירות, זהו, אין פה זה. וזה אני צריך לראות שהמסה כפול המהירות זה התנה שלו. ולכן אתם רואים שאנחנו עושים את ה... אבל צריך לזכור, זה מסה, מסה יחסותית. אנחנו מתעסקים עכשיו בתורת היחסות הפרטית, זה מסה יחסותית. מדובר במסה יחסותית, ואם יש לנו מסה כמנוחה, זה 498, ואנחנו רוצים לדעת מה מסת הגוף, מסה יחסותית של הגוף, אז צריך לכפול את מסת המנוחה בפקטור לורנץ. נכפול את מסת המנוחה בפקטור לורנץ, זאת אומרת 498 כפול 10.04, שזה פקטור לורנץ, כן, קיבלנו כמעט, כמו שאומרים, מספר כמעט 5,000, ואת ה-5,000 הזה, שזה מסה יחסותית שלו, הכפלנו כן במהירות, שהיא גם כמובן מהירות יחסותית, 0.995, C, מה שחישבנו קודם, ולכן אנחנו מקבלים 4,974.92, העניין שלו 4,975, כמו פתשואה, פה פשוט בגלל שעניין של עיגול של השאלה, כאילו אם מקבלים בדיוק, אז זה יצא בדיוק, אבל אם קצת מעגלים, אז זה לא יצא תשובה מדויקת, ולכן זה בעצם ההבדל שהוא לא משמעותי. לפעמים גם שמדובר במצון ככה, שהכל יהיה כזה עגול ויפה ונקי, אז גם את ה-4,974.92 מעגלים את הספרה האחרונה, כאילו, במקום 4, מה זה 4.9204, אפשר לכתוב גם 5, זה לא בעיה, אבל זה באמת, קיצור, התנה של הגוף, של אותו קאון שמכיל אנרגיה של 5,000 MeV, זה בדיוק 4,975 MeV חלקי C. כן, זה התנה שלו. כן. ויש את תנה שווה למסה כפול המהירות, מסה יחסותית כפול מהירות, אכן כפולנו את המסה היחסותית במהירות שחישבנו קודם לכם, לכן קיבלנו שזה אכן 4,975 MeV חלקי C. נעבור לחלק ג', טוב, חלק ג', שלוש, טוב, זה נמצא פה בעצם, טוב, עכשיו, למעשה, בחלק ג' של השאלה, סליחה, בעצם זה נמצא פה, כן, חלק ג', שאלה 9, חלק ג', צד ימין, מה היה אורך מסלולו של הקאון מהנקודה בה נוצר ועד לנקודה שבה התפרק במערכת המעבדה? מה זה אורך מסלול? אורך, כן, זה מרחק, זה הזמן כפול המהירות, אבל, כן, אתם צריכים לשים לב שבפועל נתון לנו שהחלקיק עצמו, לפי מה שנתון בשאלה עצמה, כן, רישום מסלולו של אחד הקאונים גילה כי הוא התפרק 5.2 כפול 10 במינוס 8 שניות לאחר היווצרו, כשהזמן נמדד במערכת המנוחה של הקאון. תשימו לב, הזמן פה נמדד במערכת המנוחה של הקאון, אבל אנחנו שואלים
השאלה פה בג' זה מה היה אורך מסלולו של הקרון מהנקודה בנוצר ועד הנקודה שבה התפרק במערכת המעבדה. כן? זה נקודת ייחוס אחרת. לא נתון לנו בשאלה כמה זמן עבר מנקודת המבט שכאילו הצופה מכדור הארץ. נתון לנו כאילו כמה זמן עבר מנקודת המבט של אותו אדם שכאילו נע ביחד עם הקרון עצמו. כן? ואנחנו הצופים כאילו באותו אדם שנע ביחד עם הקרון עצמו, אנחנו יודעים כמה זמן עבר. כן? הזמן הזה כמובן הוא תמיד יותר קצר מהזמן שנמדד על פי כדור הארץ, כי אמרנו שזה שנוסע במהירות, הזמן אצלו מתארך. מה זה מתארך? מתארך זה אומר שהוא זורם בקצב יותר איטי, זאת אומרת עבר פחות זמן. רק כדי לדעת כמה זמן עבר במערכת המעבדה שלנו, נקודת מבט של הצופה מכדור הארץ, מה אנחנו צריכים לעשות? יש נוסחה, כן, שאומרת שהזמן שעבר מנקודת מבט של הצופה מכדור הארץ שווה לזמן שעבר מנקודת המבט של זה שנמצא בטיסה בחלל, כן, כפול פקטור לורנס. כן, שימו לב, כן, ה-T עצמו, כן, ה-T עצמו שווה ל-T לחלק לשורש של 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע, כן, מה זה T בעצם? אנחנו למעשה מחשבים את הזמן שעבר על כדור הארץ, זה ה-T, או T שווה ל-T טאג, לחלק לשורש 1 מינוס V בריבוע, חלקי C בריבוע, אבל אנחנו אומרים שהזמן, כן, נכתוב ב-T, תכתבו, אז T זה הזמן שעבר מנקודת מבטו של הצופה מכדור הארץ, מהרגע שבו הקרון נוצר, עד לרגע שבו התפרק. זה תמיד יותר ארוך מהזמן שעבר מנקודת מבטו של זה שנניח נמצא באותו מערכת ייחוס של הקרון עצמו, והוא נע ביחד עם הקרון עצמו במהירות 99.5 אחוז במהירות האור. כן, זה רק כאילו כדי למיין, כדי לא להתבלבל, זה מה שאני מנסה כאילו זה, כן? כן, אתם צריכים לשים לב למה שווה פקטור לורנס. פקטור לורנס, כן, זה שווה ל-1 חלקי שורש 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע. כן, משמעות העניין שאני אכפיל את ה-T tag, את הזמן שעבר מנקודת מבטו של זה שנמצא במערכת ייחוס של הקרון עצמו, זה שנמצא בטיסה בחלל, ששם עבר כמובן פחות זמן, שאני אכפיל את זה בפקטור לורנס, שהוא תמיד גדול מאחד, זה ייתן לי את הזמן שעבר מנקודת מבט של הצופה מכדור הארץ, כן? מה המשמעות שהזמן יתארך, כן, אצל הנוסע בחלל? זאת אומרת שקצב זרימת הזמן היה יותר איטי, זאת אומרת שאצלו עברה שנייה, בכדור הארץ עברו 5 שניות. זה מה שמבטא פקטור לורנס, שהוא יותר גדול מאחד, ואז צריך להכפיל את זה בפקטור לורנס כדי לקבל את הזמן שעבר מנקודת המבט של הצופה מכדור הארץ. כן? מאוד פשוט. יותר, פחות חשוב כאילו לזכור את הנוסחות, יותר חשוב להבין אותן. כן? וזה עדיף כאילו, במקום באותיות, לבטא את זה במילים, זה יותר טוב, כן? תמיד הזמן שעבר מנקודת מבטו של הצופה מכדור הארץ יהיה יותר ארוך מהזמן שעבר, כן, מנקודת מבטו של הנוסע בחלל. על פי השעון של הנוסע בחלל תמיד יעבור פחות זמן, כן, לעומת אותו צופה מכדור הארץ, כי אצלו הזמן עובר בקצב יותר איטי. אצל הנוסע בחלל שעובר שנייה אחת,
אצל הצופה מכדור הארץ עובר 10 שניות. כן, ולכן הוא ימדוד פחות זמן הנוסע בחלל. ואז אנחנו מכפילים את הטיטאג הזה, את הזמן שהנוסע בחלל מדד, מכפילים את זה בפקטור לורנס. ואז מקבלים את הזמן היותר ארוך, את הזמן שעבר מנקודת מבטו של הצופה בכדור הארץ שנח, שלא נמצא בתנועה, הוא ראשית הצירים שלנו, מערכת ייחוס אחרת. כן? אז יוצא שסך הכל, כן, כיוון שנתנו לנו בשאלה עצמה, שהזמן שעבר מנקודת מבטו של הצופה, של הנוסע בחלל עם הקאון, עבר 5.2 כפול 10 במינוס 8 שניות בנקודת מבטו של הנוסע בחלל עם הקאון עצמו. כן, את זה צריך להכפיל בפקטור לורנס כדי לקבל את הזמן שעבר מנקודת מבטו של נמצא בכדור הארץ. כן, ואכן פקטור לורנס, חישבנו אותו שהוא שווה ל-10.02. כלומר, אנחנו למעשה צריך להכפיל את הזמן שעבר מנקודת מבטו של הנוסע בחלל, שזה 5.2 כפול 10 במינוס 8, בפקטור לורנס, שזה 10.02. זאת אומרת, זה ייתן זמן שהוא פי 10 יותר גדול. אפילו קצת יותר מפי 10, וזה 10.02. טוב, נעבור כמובן לעמוד הבא. כן. הזמן הקיום של הקאון במערכת המעבדה הוא גמא דלתא תיטא, כן? זה מה שאמרנו. זה מה שאמרנו ש... כן? מנקודת מבטו של... לא מנקודת, מנקודת מבטו של הנוסע בחלל, הזמן הוא 5.2 כפול 10 במינוס 8 שניות. כן? זה נקודת מבטו של הנוסע בחלל, ש... נסע ביחד עם הקאון עצמו. אבל מנקודת מבטו של הצופה מכדור הארץ, כדי לקבל את הזמן שלו, אנחנו צריכים להכפיל את זה בפקטור לורנס. בפקטור לורנס עצמו שווה ל-10.04. אנחנו מקבלים כמובן זמן שהוא פי 10, יותר ארוך. קצת יותר מפי 10. 5.221 כפול 10 במינוס 7. כן? טיפונת יותר מ-10, מפי 10. כן, זה הזמן שעבר מנקודת מבטו, כן, של הצופה מכדור הארץ שנמצא במנוחה. עבר פי 10 אותו זמן. ועכשיו אנחנו מעניינים מה קרה במעבדה, לא אכפת לי מה קרה מנקודת מבטו של הנוסע בחלל. כן, ככה אנחנו מחשבים את המרחק. אז סך הכל, אותה מהירות שבה נע הקאון הזה, שזה 0.995C, כפול הזמן מנקודת מבטו של הצופה מכדור הארץ, איזה 5.221 כפול 10 במינוס 7, נותן לנו סך הכל את המרחק שהקרון עבר, שזה בדיוק 155.74 מטר. ירד 156 מטר. כן? זאת אומרת, מנקודת מבטו של הצופה מכדור הארץ, כן, הדרך שהקרון עבר עד שהוא התפרק, זה בדיוק 155.74 מטר, מטרים. כן, זה אורך המסלול שלו במערכת המבדה. שוב פעם, זה לא סותר בשום צורה שהיא, כי אמרנו שגם האורך זה דבר יחסי. כן? אמרנו ש... אותו צופה שמסתכל על החללית שנעה ב-0.8C, כן, רואה חללית יותר קצרה. כן? בעוד שמי שנמצא בחללית עצמה לא מרגיש שהאורך של החללית התקצר, או שהגובה שלו התקצר. כן? גם האורך הוא דבר יחסי. האורך זה הנכד של המרחב, כן? כי אורך כפול גובה כפול רוחב זה
המרחב התלת-ממדי, מן הברור שהאורך, כמו שאמרתי, כפול גובה, כפול רוחב, כן? זאת אומרת, האורך עצמו הוא בעצם אותו מרכיב שהוא מרכיב יחסי. והוא כמובן מתקצר ככל שהגוף נע במהירות יותר גבוהה. תמיד הוא מתקצר, גם אם הוא נע באחד כמש, אבל אז הקיצור עצמו של הגובה הוא, של המרחק או של האורך של החללית הוא כל כך קטן שהוא באמת לא משמעותי, רק במהירות הגבוהות שמתקרבות למהירות האור, רק אז ההתקצרות של האורך היא משמעותית. כן? שוב פעם אני אומר, האורך המסלול זה מנקודת מבטו של הצופה מכדור הארץ, שמבחינתו האורך של המסלול של הקאון הזה הוא קצר יותר מאשר מנקודת מבטו של זה שנוסע עם הקאון עצמו. כי אמרנו שגם המרחב הוא יחסי והאורך זה הנכד של ה... כן? סליחה, האורך זה הנכד של המרחב, כן? עושים אורך כפול רוחב כפול גובה. זה נותן לנו את המרחב התלת ממדי, ולכן האורך הוא באמת גם מושג מוחלט ולא יחסי, לכן במערכות ייחוס שונות ימדדו אורכים שונים. אין פה שום סתירה, כיוון שהדבר, האורך זה מושג יחסי, אז אין סתירה שבמערכת ייחוס א' ימדדו אורך שונה מאשר מערכת ייחוס ב', ומה זה מערכת ייחוס שונה? זה אותם שתי מערכות יחס בין המהירויות, המהירות היחסית של האחת ביחס לשנייה שונה מאפס, זה שני מערכות ייחוס שונות, ולכן מחויב המציאות שבשני מערכות ייחוס שונות, שמדובר אחד בתנועה ואחד שלא בתנועה, זה מול זו, כן, שהצופה מאותה מערכת שהיא לא נעה, כן, תמיד ימדוד אורך יותר קצר מאותה מערכת שכן בתנועה, כי זה המשמעות של התקצרות האורך. למה? אין סתירה, כי זה דבר יחסי ולא מוחלט, אין סתירה. כן? עד עכשיו חשבנו שהמסה, המהירות, המרחב והזמן הם מוחלטים, אבל בא איינשטיין וגילה שהדברים האלה הם יחסים, ולכן אין פה שום סתירה. כן? זמן שעבר אצל אותם תאומים שאחד יכול לעבור לעשות מסע במהירות קרובה למהירות האור, מבחינתו עברו שלושה ימים, כן, אז מבחינת אחיו התאום שנמצא בכדור הארץ עברו כבר 30 שנה. למה לא סותר? כי זה הזמן הזה מושג יחסי, ואם שואלים למה בעצם אי אפשר לומר שהזמן התארך אצל הצופה מכדור הארץ, כי הרי הוא גם נע במהירות עם הנוסע שמעון בחלל ב-0.8C, כן, נע ב-0.8C, אז על פי ראובן, כן, על פי ראובן באמת שמעון נע ב-0.8C, אבל על פי שמעון, כן, ראובן גם נע במהירות מינוס 0.8C, אז לכאורה, כן, גם אצל ראובן הזמן היה צריך להתארך, אבל אין באמת סימטריה מוחלטת בין ראובן לשמעון, כן, מכיוון שאותו שמעון החליף פעמיים את המערכת ייחוס שלו ושינה את המהירות שלו, שינה את הכיוון שלו, אומר אין פה סימטריה מוחלטת, ולכן שמעון הוא זה שהזמן אצלו יתארך ולא ראובן. לכן אחרי שלושה ימים שראובן יחזור מהמסע בחלל במהירות קרובה למהירות האור, כן, אחרי שלושה ימים שעברו אצל שמעון שבעצם הוא בן 30 ועוד 3 ימים, וראה שאח שלו כבר בן 60, יצא לפנסיה עוד מעט. כן? זה מה שגילה איינשטיין, ואכן הדברים הוכחו כנכונים. כן, בזה למעשה הבנו שאותם 155.74 מטרים שהקאון הזה עבר מרגע קיומו עד אותו רגע שהוא התפרק לשני פיונים, המרחק הזה של 155.74 מטר שהוא עבר זה רק מנקודת מבטו של נמצא במעבדה, שנמצא במלוכה לעומת הקרון, אבל כמובן מנקודת מבטו, כן, מנקודת מבטו של אותו אחד ש
נוסע עם הקעון, אז הוא כמובן עובר מרחק יותר ארוך, כי אצלו כמובן הזמן לא התקצר, הישראל המהירות לא התקצרה, המרחק לא התקצר, ברור שהחשבון הזה הוא חשבון מנקודת מבטו של הנמצא בכדור הארץ, שהוא רואה את המרחק שמתקצר, כן? אותו אחד שנמצא בכדור הארץ רואה שהמרחק מתקצר, לעומת אותו אחד שנוסע עם הקרון עצמו, שרואה שהמרחק הוא באמת יותר מ-155 מטר, כי הוא לא רואה שום מרחק שהתקצר, וברור שהוא מבחינתו עבר, כן, מרחק יותר ארוך. טוב, בזה למעשה סיימנו עם שאלה, סעיף ג' של שאלה 9. נעבור עכשיו לסעיף ד'. חשב את מהירות הפיונים ואת האנרגיה היחסותית הכוללת של כל אחד מהם במערכת המעבדה. זאת אומרת, מראשית הצירים, לחשב את המהירות ואת האנרגיה היחסותית הכוללת, כן, מנקודת המבט שלו צופה מכדור הארץ, זה שלא נע עם הפיונים האלה, כן, צריך לחשב את המהירות של הפיונים ואת האנרגיה היחסותית הכוללת של כל אחד מהם, כן, מנקודת מבטו של זה שנמצא בכדור הארץ שלא בתנועה עם הפיונים עצמם, כן. עכשיו צריך לשים לב לדבר אחד נורא נורא פשוט, כן. עכשיו מבחינת, ברור שמדובר פה בשני מערכות ייחוס שונות, זאת אומרת זה שנמצא בכדור הארץ הוא לא בתנועה, והפיונים עצמם נעים במהירות קרובה למהירות האור, מדובר בשתי מערכות ייחוס שונות. באותו רגע שמדובר בשתי מערכות ייחוס שונות, אנחנו עכשיו צריכים לחשב את המהירות של הפיונים מנקודת מבטו, כן, של הצופה בפיונים שהוא נמצא במנוחה. תשימו לב, מי שצופה בפיונים האלה שנעים במהירות קרובה למהירות האור, הוא נמצא במנוחה, במהירות 0 קמ"ש, כן. ואמרנו שבגלל שהמהירות היא מושג יחסי גם, כן, אז כדי לבדוק מה המהירות, כן, היחסית של אותו פיון, חייבים להשתמש בטרנספורמציית לורנץ של חיבור המהירויות. מדובר בשתי מערכות ייחוס שונות, אז רק טרנספורמציית לורנץ תתן לנו את התשובה הנכונה, כן, מכיוון שיש גבול עליון למהירות של כל גוף, גם אם הוא מסה, גם אם יש לו מסה וגם אם הוא חסר מסה כמו הפוטונים, כן, בגלל זה נולדה טרנספורמציית לורנץ, שנתתי על זה הרצאה, כן, טרנספורמציית לורנץ נותנת את הנוסחה לחיבור המהירויות, כן, ואותה נוסחה לחיבור המהירויות אומרת שאם יש לנו מהירות של V1 ומהירות של V2, כן, הכל הוא מנקודת מבטו של זה שנמצא לא בתנועה, זה אומר שסך הכל המהירות, החיבור של המהירות זה המהירות V1 ועוד V2 לחלק ל-1 ועוד V1 כפול V2 חלקי C בריבוע, כן? כשמדובר ברצון למדוד מהירות מנקודת מבטו של זה שלא נמצא בתנועה, שהוא רוצה למדוד, כן? מהירות של גופים שנמצאים בתנועה, הוא צריך להשתמש בחיבור מהירות על פי טרנספורמציית לורנץ, כן. אז עכשיו נעשה, יש פה משהו קצת דורש טיפה הבנה, כן, אתם צריכים לשים לב שסך הכל המהירות של הקרון עצמו הייתה 0.995 C, זה המהירות של הקרון, כן, אבל הקרון הזה התפרק לשתי פיונים, כן, אז זה בעצם המהירות,
אותם, כל אחד מהפיונים האלה, נע במהירות 0.828C, כן, בכיוונים מנוגדים. כן, עכשיו, לכן אפשר לומר שהמהירות של, של בעצם הפיונים עצמם, כן, הרי הקרון עצמו, כן, מורכב מהפיונים, ולכן למעשה הם בעצמם גם נמצאים באותה תנועה שבו הקרון נמצא, כן, ולכן בעצם 0.995C זה בעצם גם, בעצם שומר, המהירות גם של, של הפיון עצמו לפני ההתפרקות. כאילו אני רואה את הקרון, את הקרון עצמו כמורכב משתי פיונים. מה שהקרון מורכב משתי פיונים, אז זה בעצם המהירות שלהם בעצם לפני ההתפרקות. כן? ולכן, סך הכל, אם לצורך העניין, המהירות של הפעון שמסומן בפלוס הייתה 0.828C לאחר היווצרותו, שאומר שהמהירות זה כאילו לפני ההיווצרות שלו הייתה 0.995C. ולכן אנחנו משתמשים בנוסחה ש-V1-2 שווה ל-V1 ועוד V2 לחלק ל-1 ועוד V1 כפול V2 חלקי C בריבוע. אנחנו מחברים, זה החיבור מהירות יחסותי. כן? ואז שבאמת V1 שווה ל-0.828C, V2 שווה ל-0.995C, כן? ומצבים בנוסחה שאומרת של V1-2 שווה ל-V1 ועוד V2 מחלק ל-1 ועוד V1 כפול V2 חלקי C בריבוע. כן? מצבים את הנתונים האלה, ומקבלים שה... מהירות של הפעון, פיון פלוס, היא 0.99953C. כן? ככה אנחנו פשוט מציבים בנוסחה של חיבור המהירויות, על פי טרנספורמציית לורנץ. שוב פעם, אנחנו רוצים לראות את המהירות של הפעון במערכת המעבדה, באותה מערכת שלא נעה. זה כמו, כן, אותו רובן שבעצם רוצה למדוד את המהירות של שימון שנע ב-0.18, שני מערכות ייחוד שונות, ולכן פה חייבים להשתמש, כן, בטרנספורמציית לורנץ, שמדובר, כן, בעצם בשני מהירויות שצריך לחבר, כן, כי אותו פיון, למעשה, אפשר לומר, הוא היה במהירות של 0.995C לפני ההתפרקות שלו, כי אותו קרון מורכב משתי פיונים. שלום, אין לנו לאותו פעון גם מהירות לפני ההתנגשות, ויש לו מהירות אחרי ההתנגשות ואחרי היווצרות שלו, שהוא מקבל מהירות של 0.828C על פי הנתון בשאלה. לכן אפשר לומר ש-V1 שווה ל-0.828C, וה-V2 זה באמת 0.995C. כן, שאני רואה את זה גם לא רק מהירות של הקרון עצמו, אלא גם מהירות של הפיון עצמו. כי הרי אותו קרון מורכב משני פיונים. זאת אומרת, אותם פיונים יש להם מהירות עוד לפני שהם נוצרו, עוד בבטן של האמא שלהם יש להם מהירות. כן? עוד לפני שהם נוצרו יש להם מהירות. כן? ולכן שמצבים באמת בנוסחה הזאת של החיבור מהירות, על פי טרנספורמציית לורנץ, מכיוון שמדובר בשני מערכות ייחוס שונות, כן? מכל המעמד של הצופה במדע, הרי הוא לא נע, הוא במהירות אפס. כן, כמו אותו רובן שנח על כדור הארץ ומסתכל על שמעון נע במהירות 0.8C. כן, לכן פה צריך באמת להשתמש בנוסחה של החיבור מהירויות על פי טרנספורמציית לורנץ. כן, V1-2 שווה ל-V1 ועוד V2 מחלק ל-1 ועוד V1 כפול V2 חלק ל-C בריבוע. כן, וסך הכל יוצא ש... כן, תחשבו בעצם, כן, אם למעשה, כאילו, זה כמו אחד שבעצם... נמצא ברכבת שנע ב-0.995C, כן, והוא למעשה מדליק פנס. כן, אז אם היינו אומרים שהאור עצמו נע במהירות האור כמובן, והיינו מחברים את זה ל-0.995C, אני רוצה שבעצם אותו קרן אור בעצם נע ב-2C, נכון?
כי הרי מראש, הרי פנס נע גם ב-0.995 C. ועכשיו שאני בעצם מדליק את הפנס, אז יוצא קרן אור זר במהירות האור. אז החיבור הזה היה נותן לנו את הפרדוקס שבעצם יש גוף שנע בשתי C. וכאן נולד הצורך באמת למצוא טרנספורמציה שמבטאת את העובדה ששום גוף לא יכול לנוע במהירות גבוהה ממהירות האור. גם לא במהירות האור, רק הפוטונים עצמם והגלים אלקטרומגנטיים נעים במהירות האור עצמם. עכשיו שום גוף בעל מסה לא יכול באמת להגיע למהירות האור עצמה. בגלל זה נולדה טרנספורמציית לורנץ, בגלל זה נולדה חיבור מהירויות על פי טרנספורמציית לורנץ. כך בדיוק בא לידי ביטוי העובדה שאנחנו לא יכולים, כן, לעבור את מהירות האור. ואנחנו הוכחנו גם את טרנספורמציית לורנץ שהיא נכונה. הנוסחה של החיבור מהירויות הוכחנו אכן שהיא נכונה. ומן הברור שאנחנו צריכים פה לחבר מהירויות על פי חיבור מהירויות של טרנספורמציית לורנץ שמבטאת את העובדה ש הגבול העליון של המהירות של כל גוף, אפילו שהוא חסר מסה, זה מהירות האור. האור עצמו יכול לנוע אך ורק במהירות האור, הוא לא יכול לעבור את מהירות האור, ולכן כשהוא מגיע לחור שחור, כשהוא מגיע לחור שחור, כן, למעשה הוא נבלע בתוך החור שחור, מכיוון על פי, כן, הגבול של שוורצ'ילד, כן, נדרש מהירות שהיא גבוהה יותר ממהירות האור כדי ש קרני האור יחזרו חזרה, כיוון שהאור עצמו לא יכול לנוע במהירות יותר גבוה ממהירות האור, כן, על פי הגבול של שוורצ'ילד, אז יוצא שאותו אור שהגיע לאותו חור שחור ייבלע לתוכו ולא יוכל לחזור אחורה, לא יכול לחזור ממנו, כן, ולכן החור שחור הוא לא שחור, הוא פשוט לא רואים אותו, כי האור לא יכול לחזור ממנו חזרה, כי נדרש מהירות יותר גבוה מהירות האור כדי שהאור בעצמו יחזור ולא ינקד בתוכו. כן, הסברתי את זה בהרצאה הקודמת. לכן אנחנו צריכים להשתמש בטרנספורמציית לורנץ של חיבור המהירויות כדי למצוא את המהירות של הפיון פי פלוס. כן, כמו שאמרתי, אותו חיבור של מהירויות, אם היינו עושים על פי טרנספורמציית גלילי, היה אצלנו שמייצר מהירות שכמעט שהפיון הזה צבע מהירות של שתי C כמעט, כן? וזה סותר באמת את הדברים שעל פי ניסויים הוכח שאי אפשר באמת, אפילו גלים אלקטרומגנטיים לא יכולים לעבור את מהירות האור, כן? אותו מסר שמגיע, אותם תמונות שמורידים ממאדים גם אך ורק במהירות האור, אפשר להוריד אותם, לא יותר גבוה מזה, גם לא יותר נמוך, אבל ולכן בעצם נולדה טרנספורמציית לורנץ של חיבור מהירויות, נראה שבאמת הוכח שאי אפשר לעבור את מהירות האור. כן, ומילה ברור שמכיוון שמראש לאותו פריון שהיה נתון בתוך, כן, בבית הנימו כמו שאומרים, כבר היה לו מהירות של 0.995C, כי הוא היה חלק מהקרון עצמו. כן, אחרי זה שהוא צבר עוד 0.828C, אז זה לא חיבור אריתמטי של המהירויות, אלא חיבור יחסותי. שמביא לידי ביטוי את העובדה שהפיון עצמו לא יכול לנוע במהירות יותר גבוהה ממהירות האור. ואכן, הוא מגיע למהירות שהיא מאוד מאוד קרובה למהירות האור, שזה 0.99953C. זה המהירות שבה הוא נע. זה המהירות של הפיון פלוס במערכת המעבדה. מה שאמרנו, זו מערכת יחוס שונה מהפיון עצמו. בגלל זה צריכים להשתמש, שמובן בשני מערכות ניקוד שונות צריכים להשתמש בטרנספורמציית לורנץ. כן, מכיוון שה-V עצמו שווה ל-0.9953C, כן, ממילא יוצא שכדי לחלץ את פקטור לורנץ, בעצם לא נשאר דבר אלא מיידית מציבים איזה מנוסחה שהפקטור לורנץ שווה ל- 1 חלקי שורש 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע, V נתון ששווה ל-0.99953C, כן, נוסחה פשוטה, אין פה בכלל נעלמים, עצבים את הנתונים, V נתון, כן, ואז מגיעים, כן, לתוצאה של פקטור לורנץ שווה ל-32.6, זה המהירות של הפיון פלוס במערכת המעבדה. עכשיו צריך לזכור שנוצרו שתי פיונים ש, כן,
בעלי אותה מהירות, אבל רק בכיוונים מנוגדים, ולכן אם המהירות של פריון פלוס היה שווה ל-0.828C, כן, בכיוון אחד, אז בכיוון המנוגד זה יהיה שווה, הפריון השני נע במהירות מינוס 0.828C, רק בכיוון ההפוך, כן? שני כיוונים הפוכים. עכשיו, המהירות של הקרון נשארה אותה מהירות, כן? 0.995C, כן? ומכיוון שאמרנו שהחיבור של הרירויות קופית המסורת קצת לא רץ מביא לידי ביטוי את העובדה שאי אפשר לעבור את מהירות האור, כן, במקרה הזה כמובן ברור שלא היה עובר כמובן שמדובר באמת בחיסור, אבל לא משנה, כן, אז מצבים בדיוק באותה נוסחה של החיבור מהירות של טרנספורמציה לורנץ, רק ש-V הפעם שווה למינוס 0.828C, מהירות של הקרון חישבנו אותה פעם קודמת, והיא באמת 0.995C, כן, אין פה בכלל נעלמים, ומגיעים לתוצאה, כן, שהמהירות של הפריון מינוס שווה ל-0.948C, עם מהירות האור, זאת אומרת, כמעט 95% ממהירות האור, כן, אז ברגע שאני יודע שה-V עצמו שווה ל-0.948C, כן, אז אני מציב בנוסחה של טרנספורמציית לורנץ, ששווה ל-1 חלקי שורש 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע, הכל נתון, V נתון, C נתון, מילה אפשר, אני מצוא מפה את פקטור לורנץ, כן, כי V שווה ל-1 חלקי שורש 1 מינוס V, מציבים שהוא שווה ל-0.948C, לחלקי C, כל זה בריבוע, כן, ואז מחלצים את פקטור לורנץ, כן, וכן, אכן יוצא שפקטור לורנץ שווה ל-3.145, כן, ככה חילצנו את פקטור לורנץ, גם את המהירויות של כל אחד מהפיונים על פי נקודת מבטות של הצופה מכדור הארץ, וגם את, במקביל ובהתאמה, חילצנו את הפקטור לורנץ של כל אחד מהפיונים האלה, שכמובן מעצם זה שהמהירות שונה, כמובן גם פקטור לורנץ שונה מהשונה, כן, אז יוצא שבאמת שני הפיונים נעים ביחס למערכת המעבדה בכיוון שבו נע קודם הקאון במהירות הקרובות למהירות האור, כן? זאת אומרת, זה מנקודת מבטו של הצופה מכדור הארץ, כן? זה מנקודת מבטו של הצופה מכדור הארץ, כן? ופה כמובן אתם צריכים לשים לב שבאמת ה-0.828C זה בעצם אותה מהירות, כאילו מנקודת מבטו של זה שנע עם הקרון, עם הקרון עצמו, כן? על פי נתון לשאלה, מהירות כל אחד מהפיונים במערכת המנוחה של הקרון הייתה 0.828C, אתם מבינים? כי אם כבר נתון, מה אני צריך לחשב? מה, נתון שהמהירות של הקרון זה 0.828C, אז מה אני צריך לחשב עוד פעם? לא, זה... שימו לב, מה שנתון זה שמנקודת מבטו של זה שנוסע עם הקאון עצמו, כן, באותה מערכת ייחוס שלו, המהירות של הפיונים הייתה 0.828C, כן? כל אחד, המהירות של כל אחד מהפיונים, מנקודת מבטו של זה שנוסע עם הקאון עצמו, הייתה 0.828C. אבל לי, אותי מעניין מה המהירות, נקודת מבטו של הצופה מכדור הארץ, ולא נקודת מבטו של זה שנוסע עם הקרון עצמו שמתפרק לשני פיונים. כן? ולכן צריכים להשתמש בו בנוסחה של חיבור מהירות על פי טרנספורמציית לורנץ. כן? זה בדיוק מה שמבטא את העובדה שהמהירות היא מושג יחסי. נקודת מבטו של הנוסע עם הקרון עצמו הוא נע ב-0.828C. מנקודת מבטו של זה שנח על כדור הארץ, כן, המהירות של פריון 1 זה בכלל 0.9953C, כן, והמהירות של הפריון השני זה 0.948C, כן, זאת אומרת בכלל המהירות שלהם הם לא 0.828C, אלא יש להם מהירויות שונות, כן, ו... לפי שאני מבין, כן, גם באותו כיוון, אותו כיוון, כן, אותו כיוון, רק מהירויות
שונות. אז, זאת אומרת, אנחנו בעצם חשבנו את המהירות של הפיונים ביחס לצופה מכדור הארץ. כן? כאשר לפני כן, הנתון שהמהירות של הפיונים זה יחסית לאותה מערכת יחוס שנע עם הקאון עצמו. כן? אתם זוכרים לשים לב שבעצם אותה מערכת יחוס נע עם הקאון עצמו. לא עם הפיונים, אלא עם הקאון עצמו. ולכן המהירות היא לא אפס, מכיוון שאותם פיונים, כן, אותו קאון התפרק לשני פיונים, ואז נוצרה מהירות, כן, במקום אותו שזה שכאילו נסע עם הקאון עצמו. כן? אז למרות שהוא נוסע עם הקאון עצמו, עכשיו נוצר בכלל רכיב אחר, שנע במהירות אחרת. זאת הסיבה שאותו אחד שנוסע עם הקאון עצמו לא רואה שהמהירות היא אפס, מכיוון שהוא נוסע עם הקאון עצמו, אבל הוא רואה שנוצרים שני חלקיקים, כן, שונים. ולכן הוא בעצמו רואה שהמהירות היא לא אפס, בלי, כי הוא רואה, הוא רואה בעצמו את הפיונים האלה. כן? זה שהוא נע עם הקאונים עצמם, אז הוא יודע שאולי המהירות של הקאון עצמו היא אפס, אבל אחרי זה, פתאום אותו קאון יתפרק לשני פיונים. כן, לכן הוא אומר זה, הוא ממשיך לנוע באותה מהירות של הקרון, למרות שהוא לא קיים, אבל זה שנוצרו שני פיונים, עכשיו מהירות היא שונה. הוא קורא לך באותה מהירות לא תהיה אפס, כי הוא רואה את השני קיונים, שני פיונים שבאמת נעים במהירות, קרובות למהירות האור. כן? ולכן זה לא סימטרי לאותו אחד שלצורך העניין נע ברכבת במהירות 0.8C, שהוא יגיד שהמהירות של הרכבת היא אפס. כן, כיוון שפה, כלומר, לדמות על זה שבאותה רכבת, פתאום איזה ילד זורק כדור במהירות כלשהי, ואז אותו אחד שיושב ברכבת רואה את הילד זורק כדור בתוך הרכבת, אז הוא יגיד שהמהירות של הכדור הזה היא אפס. זאת אומרת, אותם פיונים שנוצרו, כן, אז אותו אחד שישב במערכת של הקרון, הוא ראה אותם זזים, הוא ראה אותם, כן, ובוודאי שהוא מרגיש שהמהירות שלהם לא אפס, ולכן זה מהירות שונה. ולא, בשום פנים ואופן, היא לא אפס, כאילו מנקודת מבטו שזה שנסע עם הקאון. הוא נסע עם הקאון, אבל עכשיו נוצרו בכלל שתי פיונים במהירות שונות. ולכן הוא רואה את הפיונים האלה שנעים, ולכן בוודאי שהמהירות היא לא אפס, והמהירות היא על פי נוסחת חיבור המהירות של טרנספורמציית לורנס, כן? וכל זה, כמו שאמרנו, חשבנו את המהירות מנקודת מבטו של הצופה מכדור הארץ, כן? והסברתי גם למה מנקודת מבטו של זה שנע עם הקאון עצמו, המהירות של הפיונים לא אפס, כי הוא נע עם הקאון, לא עם הפיונים. שהוא רואה אותם שהם נעים במהירות גבוהות. כן, אז יוצא ששני הפיונים נעים ביחס למערכת המעבדה בכיוון שבו נע קודם הקאון, במהירויות הקרובות למהירות האור. כן, חשבנו אותם גם על פי טרנספורמציות לורנץ, טרנספורמציות חיבור המהירות של לורנץ. כן, עכשיו, האנרגיה היחסותית של פאון פלוס, כן, מה שווה האנרגיה כוללת של גוף? מסת היחסותית שלו כפול מהירות האור בריבוע על פי הנוסחה המפורסמת של איינשטיין, כן, תזכרו, E equals MC square. E שווה ל-MC בריבוע, אבל N כמובן זה מסה יחסותית. כן? כל הנוסחה עצמה כמובן נוצרה מהעובדה שמדובר במסה יחסותית כמובן. אבל כן שהמסה היחסותית שווה לפקטור גמא כפול מסת המנוחה, אבל מאחרות M שווה ל-M0 חלקי שורש 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע. כן? אז אנחנו כמובן צריכים לחשב כרגע, אז יש לנו את כל הנתונים. למה? כי אנחנו יודעים מראש שה-M0C בריבוע, האנרגיה היחסותית, גם של הפאון פלוס וגם של הפאון מינוס, האנרגיה הפוטנציאלית שלהם זה 139.6 MeV. כן, כיוון שזה מה שאנחנו יודעים, אז נתון לנו כבר M0C בריבוע, גם של הפאון פלוס וגם של הפאון מינוס. אנחנו צריכים לחשב רק פקטור לורנס, אבל פקטור לורנס חישבנו כבר קודם. את הפקטור לורנס חישבנו כבר קודם לכן. כיוון שכך, פשוט מציבים בנוסחה E שווה ל-MC בריבוע, ולמחות E שווה לפקטור לורנס כפול מסת המנוחה כפול C בריבוע.
כן? וכמובן מחלצים שרואים שאנרגיה החסותית של הפעון פלוס, כמו שאתם רואים מול עיניכם, שווה לפקטור לורנס שלו, זה 39.6 כפול MFSC בריבוע, שזה נכון גם לגבי הפלוס וגם לגבי המינוס, שזה 139.6 MEV. כן, מכפילים את האחד בשני ומקבלים שאנרגיה החסותית של הפעון פלוס היא 4,551 MEV. ולעומת זאת, מנגד, אותה MFSC בריבוע, כן, שזה 139.6 MEV, נכון גם לגבי הפעון מינוס, כן, שזה האנרגיה הפוטנציאלית שלו בעצם, כן, על פי נתון בשאלה, כן, וצריך להכפיל את זה בפקטור לורנס כדי למצוא את המסה החסותית, או במיוחד כדי למצוא את האנרגיה הכוללת, כן, שזה פקטור לורנס כפול M0C בריבוע, כי ה-M שווה לפקטור לורנס כפול M0, כן, אבל לפני כן חישבנו כבר שהפקטור לורנס של הפעון מינוס זה 3.145, לכן אנחנו נציב 3.145 כפקטור לורנס כפול M0C בריבוע, שזה שווה ל-139.6, כן, ואכן נגיע, כן, לתשובה שהאנרגיה של הפעון מינוס, כן, שנוצר לאחר התפרקות הקעון לפעון פלוס ופעון מינוס, היא 4,439 MEV, כן? זה בסך הכל, כן, התשובה, כן, כל השאלה הזאת, אני חושב שכיוון ש הערכנו יותר מדי, לצערי הרב, לא נותר כבר זמן בשביל שאלה 10, ואנחנו נעשה הפסקה, ובהרצאה הבאה נפתור את שאלה 10. מקווה שנהניתם, ובמיוחד יותר חשוב שהבנתם, אם אתם רואים פה להבין דברים, לא משנה אם זה 10 שאלות או 100 שאלות, תעשו שאלה אחת, אבל טוב, זה מה שחשוב, כן? ומקווה שגם נהניתם והשכלתם. תודה רבה ושלום.